אנחנו מפגש מריצים בערוץ הילדים, והגיעו לפה 30 ילדים מקסימים. שיש הרבה מעריצים, או שזה כיף להיות אנונימי? לבוא לפה עכשיו ולראות אתכם שמחים, שאנחנו מצליחים קצת לשמח אתכם, זה הרגשה מדהימה. זה כל כך כיף שאתה מרגיש אהבה, לא משנה אם זה מילדים או מבוגרים. ברגע שאוהבים את מה שאתה עושה, וברגע שאתה אוהב את מה שאתה עושה, אני חושבת שכולנו ממש התחברנו לתסריט ולדמויות, אני חושבת שכולנו נהננו בכל התקופה של הצילומים, וברגע שאתה נהנה עם מה שאתה עושה, אז אתה גם עושה את זה טוב. בסט הזה באמת הפכנו כולנו לחברים ממש ממש טובים. לחלק מהזוגות שבסדרה, הם גם זוגות טוב. כן, כן. לא, אנחנו היינו חברים טובים ורק קשר הפלטוני, לא מעבר לזה. כן. אחת, הייתה לי סצנה שיש עליי רק מגבת, ככה, רק שמסתירה לי את הצד התחתון של הגוף, יש אקשן ואני מתחיל לרדת למטה בסערה, באטרף, ובום, החלקתי. וכולם ראו, וזה מצולם. לכל הילדים שהגיעו, אנחנו רוצים קודם כל להגיד תודה ונהננו מאוד לפגוש אתכם, ואלה שלא הגיעו, פעם באה תגיעו. תבואו, אנחנו רוצים לראות אתכם, אוהבים אתכם. תבואו, בבקשה, כאילו, אם אתם רוצים אז פשוט תבואו, אז מה אם לא אסביר אתכם, פשוט תבואו.